בלי שום גאווה, בלי שום מחשבה, תמיד מנסה לעזור. אני תומכת בו. עם אנשים פשוטים תמיד מוכן לעזור להם, ובכל דבר הוא תמיד עם בן אדם. שכולם עוזרים לשלמה פדידה, רק שלמה פדידה. הוא בן אדם טוב, הוא בן אדם צעיר. זה מה אנחנו רוצים. הרבה אנשים רוצים שנכנס לראש העיר. אני חושב ששלמה פדידה זה האיש הנכון בזמן הנכון. שמעון לנקרי אאוט, שלמה פדידה אין. שלמה פדידה, מאחל לך הצלחה רבה. אתה האיש הנכון בזמן הנכון. אתה תאיר את העיר הזאת, תוציא אותה מהחושך, מהבעיות שלה. היום הוכחנו שעכו גם אחרי שעה 7 בערב יכולה להיות מוארת ואנשים אוהבים לצאת, והנה ההוכחה לזה שאנחנו באמת יכולים להאיר את העיר. אנחנו הולכים לצעוד, רבותיי תקשיבו לי, אנחנו הולכים לצעוד כולנו אחרי שלמה פדידה. כמה מרגש לראות את כולכם פה, אנשים שאכפת להם מהחיים שלהם, אנשים שלא רוצים להגיד טוב לא משנה לי, אנשים שרוצים לשנות. אני רוצה להגיד לכם, קראנו לזה צעדת האלף ויש פה 10,000 מבחינתי. Connect to his destiny. תודה רבה שהגעתם. יש פה מבוגרים, צעירים, יהודים, ערבים. זה רק מראה שעכו עולים, זה רק מראה שעכו רוצה דו-קיום, ואנשים פה בעכו רוצים לחיות ולהיות גאים בעיר שהם חיים בה. וכשאני מתכוון להאיר את העיר, אני מתכוון להאיר את העיר במרכזי בילויים, בתעסוקה, בחינוך. וכשאני מדבר על חינוך, זה להשקיע כפול בחינוך ממה שמשקיעים היום. ביצירת מקומות עבודה. לא ייתכן שבעכו אין מפעלי הייטק, אין תעשייה, וגם לצערנו המשאב והפוטנציאל הכי טוב שיש בעכו זאת העיר העתיקה, שהיא בת היסטוריה של 5,000 שנה, שזאת עיר שנבחרה אחד מ7 פעילי עולם על ידי אונסקו, וזה לא מנוצל, הפוטנציאל בעכו לא מנוצל. לעכו צריכים להגיע תיירים מכל העולם, ליהנות מהיופי של עכו ולייצר מקומות עבודה לתושבי עכו, ושיהיה טוב לתושבי עכו.
אז נעיר גם את עכו בביטחון האישי, חסר פה ביטחון בעכו. אנחנו רוצים שיהיה ביטחון בעכו, שיהיה כיף להסתובב בעיר, שכל תושב יהיה גאה שהוא גר בעכו. לצערנו, היום זה לא ככה. אנשים גרים בעכו אבל לא גאים בעכו. אנחנו רוצים להפוך את זה, ליצור מקומות תעסוקה לצעירים, ושיהיה טוב לכולם. קרקעית באוטובוסים לא יכולים לעבור, אנחנו בעיה עם אוטובוסים. ועוד דבר, העסקת עכואים, העדפת עכואים בעבודה בתעסוקה, מה שלא קיים כרגע. לפרגן לתושבים העכואים, להעדיף אותם בתעסוקה, להעדיף את הספקים, להעדיף את החנויות בעכו. כשאנחנו נפרגן לעצמנו, גם אנשים מבחוץ יפרגנו לנו. אני רוצה לראות את עכו כמו יפו, בלילות, מוארת, שבאים